ראשון לציון מול נצרת עילית שמגיעה לאחר ניצחון בכורה תחת הנחתו של עידן ברון, המאמן שמגיע, והם מוצאים את עצמם ביתרון 1-0 בדקה 54, משער יפה של ירדן כהן שעובר את כל המגרש. ובשלב הזה הייתה השאלה האם הם יכולים להשלים את המשימה ולייצר שני ניצחונות ברציפות, אבל אבו ליג'ה בועט בכדור, בכדור מצב נייח, כדור פוגע באחד משחקני נצרת עילית ונכנס פנימה, והחזרה של ראשון לציון הייתה מהירה עם שער נוסף בהתקפה מתפרצת, כאשר ראשון עם התקפה יפה, שון מלכה מצליח להעביר את הכיוון, את הכדור לכיוונו של נס זמיר, והוא מקרוב קובע את תוצאת המשחק. ראשון לציון לאחר ההלם מההפסד להפועל רמת גן בתוספת הזמן, לאחר שהובילה 2-1-3-2, היא מנצחת. במשחק הזה יש איש אחד שהוא היה מעל כולם, וזה מיכאלוביץ'. הוא עושה את זה בדקה 34 בפעם הראשונה, כאשר הקשתה, הטבעה פנימה, הוא מנצל את ההשתהות של אמבר בשער ודוחק את הכדור בנגיחה. המחצית השנייה הוא עשה את זה עוד פעמיים. אנחנו עם ההתקפה בדקה 71, כאשר הוא מקבל את הכדור, מגיע מול אמבר עם הרבה מאוד נחישות, עובר שחקן אחד, את עודד גביש, ולאחר מכן מגלגל פנימה 2-0. כאן המשחק היה סגור כבר, אבל בתוספת הזמן הקבוצה של שלומי דורה כובשת שני שערים. דיבר משה סינה על האיכות של מיכאלוביץ', ומיכאלוביץ' בשער השלישי שלו מקבל הזדמנות מאוד נוחה, אבל הוא נמצא בכל האירועים, מאוד מאוד דומיננטי. זה קו הגנה את השערים. הוא נמצא מאחרי קו הגנה של שערים, ששחקן אחד ששומר שם, זה גם הקטע של מחולים, זה חייב לעבוד עליו. אבל זה השער הכי יפה במשחק, השער של אבואנזה, כדור קרן, שער עובר שם שני שחקנים ופוגש את החיבור של אמבר וקובע את תוצאת המשחק 4-0. תגיד לי, את שואלת של שלומי דורה. אמבר? כן. לא יודע מתי להגיע, תגיד לי. הוא בא בדיוק למשחק הזה. הנה, תראה את הדריבל המצוין. שני שחקנים הוא עובר במהלך הזה ומשחרר את הכדור לפינה הרחוקה. פשוט שער גדול של מועד אבואנזה. ומבחינתו של שלומי דורה חזק, חזק בעניינים. אנחנו רואים את תחילת המשחק כאשר אפולה עולה ליתרון 1-0 מהשער היפהפה הזה של נתאן גולדמן. חוזר ואומר, מזכיר לי את השער של אלירן עטר נגד מכבי תל אביב, גם בהקשתת הכדור, הטבעת הכדור וגם בביצוע. אבל לביתר תל אביב היה שחקן אחד. תראה, בוא נראה כמה הוא רץ, אבל תראה כמה הוא רץ. נג'וקו, חצי מגרש. איזה גול גדול. ממש החלטי. איזה גול גדול. פשוט תענוג היה לצפות בילד הזה. ואיזה קל רגליים. זהו, גם בנוי טוב. אבל אפולה חוזרת למשחק. הרב ראשיד, בדקה 30, מעלה את הקבוצה של אפולה ליתרון 2-1, אבל המשחק הזה היה משחק עם הרבה מאוד שערים. בוא נתראה כמה שחקנים בחלק המגרש, בחלק ההתקפי של ביתר תל אביב. זו קבוצה התקפית לכל דבר, עם שישה שחקנים הם תוקפים, הם מגיעים למצבים, הם עושים את זה. סיסו, דקה 2-2, והנה, דיוקו עם הכדור. הוא בתנועה שלו הנהדרת, איזה שער נהדר, איזה שער נהדר. תשמע, זה כיף לראות אותם אם יוצאים כל כך, עם כמות כל כך גדולה של שחקנים לחלק התקפי, וגם מצד שני לא מזניחים את החלק האחורי. תראה פה איזה, הוא חותך את ההגנה, תסתכל. שיעור, הוא חותך אין הגנה בכלל. תשמע, הוא מגיע מול השוער ומכניס את הכדור עם הרגל, אתה יודע מה, החלטי. שיעור, זה גם לא פשוט. הוא לא מהסס. אז זה השער החמישי שמסיים את המשחק, סגי דרור כובש את השער החמישי לזכותה של ביתר תל אביב רמלה, הצגה.